סרטון זה בא להדגים איך אפשר להקל על הצגת נתונים בוועדות, אמצע טבלאות נתונים של תלמידים, אנחנו עכשיו אוספים הרבה מאוד מידע. אז אני אראה עכשיו איך אנחנו יכולים לאסוף את המידע בקובץ אקסל, לקשור אותו לתוך פאורפוינט, וכל עדכון שאני אבצע באקסל באופן אוטומטי יעבור אל הפאורפוינט. אז לטובת העניין הכנתי פה איזושהי טבלת אקסל, תלמידים, ציונים, יש לי חישוב ממוצע לכל מקצוע וחישוב ממוצע לכל תלמיד. אפשר לעשות איזה חישובים שאתם רוצים. כרגע רק צוות מתמטיקה העביר את הציונים, ככה נראית הטבלה. אותה טבלה נמצאת אצלי גם בפאורפוינט. רק שתראו שהמידע מקושר, אז אנחנו למשל נלך לאקסל ואניטה באה והתלוננה ובמקום 55 מגיע לה 75. ברגע שהתקנתי את הציון, עוד פעם, ברגע שאני מעדכן מ-55 ל-75, הממוצע במתמטיקה היה 77, עכשיו הוא עלה ל-79. אם אני אלך לקובץ פאורפוינט אני אראה שעניתה יש לה 75 והממוצע יתעדכן בהתאם. אז איך אנחנו עושים את זה? אז בואו נפתח פה דף חדש בפאורפוינט כדי לראות איך מחברים טבלה באקסל למצגת. אז אנחנו נחזור לאקסל שלנו, ואנחנו ניקח, נסמן את הטבלה עם הנתונים שהכנו, נעשה קופי, או כאן העתק, או Ctrl-C, לחצתי על העתק, אני הולך לפאורפוינט, לגיליון שאני רוצה, אני הולך פה בצד ימין, יש לנו סימן של הדבק, זה לא הדבקה רגילה, אני לוחץ פה על המשולש, אני בוחר הדבקה מיוחדת, אני בוחר כאן הדבק קישור, כי אני רוצה ליצור קישור לאקסל, למה אני קושר, לאובייקט של אקסל, ואני אומר לו אישור. והנה קיבלתי את הטבלה, אני עכשיו אגדיל אותה, כדי שאנחנו נראה את כל השינויים. יפה, אז הנה, עכשיו יש לי את הטבלה, אתם רואים שזה בדיוק אותה טבלה. נחזור לאקסל, ונגיד שעכשיו הוזנו ציונים באנגלית. 70, 74, 82, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? אני לוקח את הנוסחה מפה, אני מעתיק אותה לכאן, הנה קיבלתי גם את הממוצע באנגלית. אני אקח גם את הנוסחה מפה ואני אעתיק אותה עד לפה, ואז קיבלתי את הממוצעים המצטברים של התלמידים וגם את הממוצע הכיתתי הכולל. בואו נראה מה קרה בפאורפוינט. עוברים לפאורפוינט והפלא ופלא, כל הציונים שהזנתי באנגלית התעדכנו, כל הממוצעים שהוספתי התעדכנו, ואין עבודה יותר קלה מזו, לעבוד רק באקסל, לעדכן ולקבל בפאורפוינט את ה... מידע מעודכן. זהו, זה התורה בקצרה, ומי שרוצה יכול לפנות אליי ואני אעזור לו לנסות את זה.